אנשים, מה קורה? כן, אני עכשיו ברכבת, כמו שאתם רואים. אין פה אף אחד, יש די הרבה מקומות פנויים, ואני עדיין מדברת חלש, כי יש קצת אנשים. אז היום גם יש עורך, כמו אתמול, היום זה יום רביעי. ואני בדרך למירי, שכבר נפגשתי איתה כמה פעמים, אני מתה עליה. יוטיוברית אהובה, כמובן לינק לערוץ שלה בקופסת מידע. אז זהו, אני אעדכן אתכם בהמשך. אז הגעתי לקניון אשקלון ואני פה עם מירי הגבוהה. עכשיו היא מודלת שמלה, תראו איזה מאמן זה עליה. מירי, תראי לנו. אז אני אעשה לכם OOTD מהיר, חולצה ומכנסיים מתאמנון וסנדלי גרנדה והצמיד שלי מטופטן. טוב, אנחנו עכשיו יושבות בארומה, במרכז העולם. כן. ואני אראה לכם מה אני לקחתי. מירי קנתה ברנואר שמלה מהממת שאתם ראיתם טעימה ממנה. אני לקחתי כריך חביתה עם אייס קפה. ואת לקחת אייס קפה גדול, וזהו, אז נעדכן אתכם בהמשך. אנחנו עכשיו בחדר של מירי, וקבלו, מחטטים לה באוסף האיפור, פשוט מושלם. ואתם חייבים לראות את הארנב שלה, איפה הארנב? הוא לא מסתובב, הוא לא בפינה. אני אתפוס אותו מתישהו. תראו איזה שמלות מהממות יש לה פה. קולה, ואני ממש עושה, מכירה מי קריב? Welcome to מי קריב! And now we're done, get out! אז הנה, הנה ארנב. בוא, מומי, בוא! מירי אומרת שהוא מלקק. יש לו קטן. נפוק לך ביס! באמת? לא יודעת, אני מפחדת. לא! הייתי בטוחה היא לקקה אותי. פושעת! תראי. בני! תראה איך היא נהייתה כזה, אני לא עשיתי כלום. מה, על מה את מדברת? אני מבינה אותה. את יודעת שיש לה קטע כשהיא באה לטפס על המיטה שלי ואני צועקת אליה לא, והיא עושה כזה ככה עם האוזניים. יענו, לא אני. תפסתי אותה לך, מה זה? מה זה? תכניסי רגע. בתים לא סובל אותה. כאילו, בקטע של יענו תעזבי אותי, אין לי כוח אלייך. לא, היא לא סתנה עליי. אני בינתיים נקרעת מצחוק. מירי שמה עליי קקה. שפה ניסיונות. כן. שמה עליי קקה על הפנים, כמו שאתם רואים. היא פשוט מורחת את הקקה של צ'ופצ'יק. זה לא, עוד יחשבו שזה באמת ככה, תיזהרי. כן, עכשיו זה נראה, מה זה אלגנטי? ממש הרטבות. הרטבות? איך קוראים לזה? הצללות. הצללות ורטובות. רטובות, כן. אז הצללות רטובות זה נקרא. רטובות אמרתי. נראה קריפי. כן. שעת היופי של מירי לאפר את עצמה. אני מצחיק את עצמי. והבלגן על השולחן כמובן. כן. והם לא יודעים שאת אמריקאית. לא, גם זה לא עניין של כאילו להתנשא או משהו כזה, או להשתמש במילים, כי אני מעדיפה לדבר בעברית, ואני משתדלת לדבר בעברית נכונה. ויש פשוט מילים שאני לא יודעת אותן בעברית. וזה קורה לי מדי פעם, אז אני משתמשת במה שאני יודעת, בשפה האנגלית. היי, teach English. I'm an English teacher. נכון. אני אשכרה מורה באנגלית. שאני עורכת דין ממולחת. טה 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 טה, מי לוקחת את הקקי ושמה על הפנים שלה? ככה החלטנו לקרוא לזה? זה נראה לי החלק הכי מעניין. מה? הקקי? כן. זה החלק הכי מפחיד לדעתי. זה... וואו!
אז עכשיו סיימנו לבלות בבית של מירי, עשינו ככה יום כיף, ועכשיו אנחנו נוסעות להשקה של מיכל פורטמן. לא השקה, מסיבה. מה זה? מסיבה. מסיבה? מגניב. הולך להיות תערוכה, משהו יפה ככה. וכן, אז כמו שאתם רואים, מירי פרה אותי, אפשר כל כך לראות בחושך. אז היא עכשיו תנהג ואני אפסיק להפריע לה. אז טוב, נעדכן אתכם בהמשך, כמו תמיד שאני תמיד אומרת את זה. הגענו למקום, קבלו אוברוויו. יפה יפה מירי. זאת מיכל פורטמן, בלוגרית ועוד הרבה דברים אחרים. בוא נסתובב. Follow me around. איזה פנסי זה, אומי גאד, תראו את הג'קוזי, אומי גאד. אני מחכה כבר לסושי, לא יודעת מה איתכם. הנה בית מבפנים. ייי, הגיע סושי, יומי. לסגור שנה של חוויות ולפתוח שנה חדשה שאנחנו ככה ביחד ולשתף כולם ונראה לי כולם כאן עובדים באותה תעשייה, כולם עם כולם ואיזה כיף שאנחנו יכולים לעזר אחד בשני ותמיד להיות כל כך מגובשים אז קודם כל אני מאחלת לנו שתהיה לנו שנה טובה ובטוחה וכל בוקר שנקום עם חיוך ונהיה עזר אחד לשני ולא לחפש את הדברים הפחות כיפים טוב, אז חברתי עכשיו הביתה, היה ממש כיף, הייתי יחד עם מירי היוטיוברית ושחר גפני הבלוגרית והיינו בתערוכה וכמו שאתם ראיתם כל הבית היה מלא ביצירות כאלה אז אני עכשיו כבר אמרתי שאני איפה אני אוריד עכשיו את האיפור ואני אלך לישון כי מחר צבא טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!